יאללה. תמצאו לעצמכם מקום לשבת, כאן בבקשה, איפה שמואר. אנחנו אמנם מדברים על 1948-1967, אבל בכל זאת, אי אפשר ללכת באוניברסיטה העברית ולפסוח על אחת האגדות הידועות ביותר של האוניברסיטה. לכל אוניברסיטה יש מיתולוגיה וגיבורים מיתולוגיים, בר אילן, יגאל עמיר, כל אחד באוניברסיטה שלה. אני רוצה לספר לכם, אנחנו ככה נשחזר קצת את אחד הסיפורים הידועים, סיפורה של פקולטה, חצי סטודנטית, חצי סוס. פקולטה הייתה נערה יפהפיה, שהיה לה שיער גולש גולש. היא הייתה אוהבת לטייל פה בבין עצי האגן, והייתה מזמזמת לה שירים. היא הייתה מדברת עם החיות, מאכילה אותן, משקה את הצמחים. היא כל כך אהבה לטייל, עד שלפעמים היא הייתה שוכחת שיש גם לימודים. יום אחד היא נזכרה, אבוי, יש לי מבחן. והיא התחילה לרוץ, אנה ואנה, אנה ואנה, אנה ואנה, עד שנפלה על הסלע הזה, והחלה בוכה. בוכה בוכה לאל הרפרט. היא בכתה ובכתה, בכתה ובכתה, דמעותיה הפכו לנהר שהגיע עד הבית ספר לעבודה סוציאלית. היא עצמה הפכה לנהר. והיא עצמה הפכה לנהר, ויש אומרים שהמלח של הדמעות שלה הוא זה שברא את ים המלח. והיא עם הדמעות, ולאט לאט היא נמסה והפכה למים, היא המסה גם את הסלע, את סלע הרפרט. רפרט היה אל קשה, היה לו לב של אבן. אבל הוא לא אהב מועדי בית. אבל הוא פתאום הקשיב לה ונפתח, ונפתח נכון, ופתאום... דמעותיה, מה שנקרא, בקעו את הסלע, את ליבו הקשה, הקשיח של סלע הרפרטוס, פקולטה היפה בעצם חדרה לליבו, נפגע לשניים, ומתוכו, מתוך, יש אומרים מצחו, יש אומרים עצם ה... גשר האף, יש אומרים. פקע עץ הדעת. שזה, כפי שאתם יכולים לראות, העץ הזה, היפה הזה, שבעצם מחולק לשני גזעים, חלק אחד לזכרה של פקולטה היפה, וחלק השני של האל הרפרטוס. שהיה למעשה בנו החורג לפי ההגדה של האל סימסטר. עד היום באים לפה הברחשים, שאתם בטח יושבים עליהם בזה הרגע, והם מזמזרים בינם לבין עצמם, מעבירים את הסיפור מדור לדור, מברחש אחד לברחשים. תודה רבה.